באמצע החיים, בגיל 55, בשיא העשייה שלך, אתה מגלה שאתה חולה בפרקינסון. איך אתה מקבל את הבשורה הזאת? איך מתמודדים עם דבר כזה? קודם כל, הבשורה עצמה זה אחר כך הכי קשה. השנייה הרגעים, הימים הראשונים, אתה פשוט כאילו נכנס לעולם חדש. על מה אתה חושב? שאתה פחות רלוונטי לעולם ממך. אתה מאבד משהו מהחיים כאילו. בעיקר הצורה שהרופא היה הביא את הבשורה, זה לא השניים. אבל בכל זאת, אחרי כמה זמן התעשתי, בחיים לא קלטתי לעצמי חולה. חולה זה state of mind. להיכנס למיטה, לישון. אני יותר התעסקתי בהתמודדות עם המחלה. אנחנו נדבר עליה עוד מעט. פחות או יותר מה שהרגשתי. שלום וברוכים הבאים לפודקאסט כסף טוב. שיחות עם יזמים ועסקים המשנים את העולם. העסקים בעולם החדש פועלים בצורה שונה. הם מגדירים מחדש את כללי המשחק. הם מונעים מתוך תשוקה, להט וייעוד גבוה. על כל אלו ועוד תוכלו לשמוע כאן בפודקאסט כסף טוב, שבו ערן שטרן מראיין את האנשים שמפתחים עסקים שעושים טוב בעולם. ב-1974, איציק אורן הקים ביחד עם שושי אשתו את חברת שילב, ובהמשך גם את חברת טייני לב, שהפכה למותג בינלאומי מוביל בתחום צעצועים התפתחותיים. בסוף שנת 2017, בני הזוג אורן מכרו את החזקותיהם ברשת שילב. בשיא עשייה שלו, בגיל 55, איציק גילה שהוא חולק בפרקינסון. הוא החליט לחיות את חייו עם המחלה, הוא מתרגל יוגה, מתאמן בחדר כושר ורוקד ריקודים סלוניים. הוא הוציא לאור את הספר בוער בעצמותיי, המגולל את סיפורו האישי כבן למשפחת עולים מעיראק, את התמודדתו עם מערכת החינוך מדכאת, עם קשיים, אתגרים וכישלונות, ולמרות כל אלה, בנה יש מאין עסקים חדשניים ופורצי דרך בארץ ובעולם, והגיע להצלחות שאין רבות דומות לה במציאות הכלכלית הישראלית. איציק גם הקים ומנהל את קרן אורנים למען מעורבות ונתינה לקהילה. אהלן, איציק. אהלן. מה שלומך? מצוין. תראה גם מתי שואלים. באיזה רגע. כן. אז אני רוצה רגע לחזור לאותו רגע שדיברנו עליו בהתחלה, שאתה באמת מגלה, שמבשרים לך שאתה חולה בפרקינסון, ואתה אומר, אני מבין שאולי אני כבר פחות רלוונטי. כן, אתה מרגיש כאילו, וואלה, עד עכשיו היית במרכז העשייה, בתור אחד שיכול לכבוש את העולם, זאת אומרת, יש לך איזו מגבלה בלתי צפויה, בעיקר שזו מחלה פרוגרסיבית, אתה יודע שאחרי כמה שנים אתה מתחיל להיות מוגבל. החלטתי להתמודד עם המחלה אחרת. אז מה זה אומר אחרת? לעשות כל מה שאני יכול, בצורה שאני... לעשות כל מה שאני יכול, בלי, כמעט בלי תרופות. בלי תרופות בכלל? אחרי כך 8 שנים התחלתי עם התרופה. איך אני מניח שהרופאים לא אהבו החלטה כזאת שאתה אומר? לא, אין, אהבו או לא אהבו, זה לא משנה. Okay. אני אהבתי לשמוע, להקשיב, לקבל החלטות לגבי מה שאני צריך. רק אחרי 8 שנים התחלתי עם התרופות. ולא היה רגע בעניין הזה שאתה, ותוך כדי אגב כל זה אתה ממשיך להיות פעיל בשילב, לא היה רגע שאתה אומר אולי להפסיק, כאילו צריך לטפל בעצמי בדבר? לא, ממש לא, ב10 שנים הראשונות בכלל לא. למעשה הייתי אומר 15 שנים הראשונות של הפרקינסון, כמעט הייתי עם מצב בסדר גמור. העשור השני, החלק האחרון של העשור השני, קצת יותר קשה. התחיל להיות יותר קשה. לא רק שלא עסקתי, אלא עשיתי גם פרויקט חדש, ב-2012, 2002 דווקא, כשהייתי כבר עם המחלה, התחלתי פרויקט חדש, שנקרא מעגלים. בהם לקחתי את הילדים בגיל 11-12 לטרום בגרות, שכמו שאני הרגשתי בגיל הזה, שאני הוכח לעולם שאני שווה משהו. אז הרגע שבו החלטתי שאני... את הגורל שלי בידיי. ולקחתי ילדים בסיכון, במועדוניות, במשך 10 שנים. כל שנה הילדים, עשינו פרויקט שנקרא מעגלים, ערכים להצלחה. בעצם הלכתי, סיפרתי את הסיפור האישי שלי, איפה הגעתי וכולי, ולאן הגעתי, וזה נתן השראה מדהימה לילדים. במשך 10 שנים, יחד עם הפרקינסון, הצלחתי לגוע ב1,000 ילדים בערך. וואו. מאוד השפיע עליהם הסיפור שלי, ועשינו איתם בעצם
מעין מנהל עסקים של 12 שבועות. כל שבוע מפגש, בסוף הגיעו עם מצגת מדהימה של מוצרים שהם תכננו, פיתחו, עשו סקר שוק, כל מה שצריך לעשות בשביל להגיע למוצר טוב. זה היה פרויקט מדהים, קיבלנו המון המון פידבקים טובים. אני חושב שילדים, כמעט כל הילדים שנגעתי בהם, אני מעריך שזה עשה להם משהו. אמרת שזה מאוד מאוד השפיע עליהם. איך זה השפיע עליך, הפרויקט הזה? נתינה. נתינה. נטו, לא באתי בשום דבר, רק נתינה. אז נתינה, לא מתוך רצון לקבל משהו, זה פשוט מדהים. עכשיו נמצא אושר אמיתי, אתה יודע. היה פשוט מדהים, התגובות, הצורה שהילדים קיבלו אותי, מורים, גננות, החיות על המועדוניות, מערכת החינוך, מערכת הרווחה. הנושא עבר ממקום למקום, מועדוניות, אני לא חיפשתי מועדוניות, הם הגיעו אלינו. כי זה עבר מפה לאוזן. במערכות. היו כל שנה הראשי ערים היו באים לסיום המפגש, והיה מדהים. כמות ה... איך זה נקרא? המגינים האלה שמקבלים את זה. תעודות הכרה? כן, יש לנו עשרות כאלה, מאות אולי. זה היה אחד הפרויקטים הכי יפים שלי בעצם, כחלק הצד הקהילתי. אני יכול להחזיק. אז בואו נחזור רגע להתחלה אבל של הדברים, אוקיי? להקמה, הרעיון הראשוני של שילב. מאיפה הכל התחיל? איך בכלל נולד הרעיון? גם שם, הכל היה סוג של שליחות, כאילו. היינו הורים צעירים, גרנו ביפו, צמוד לבת ים. בתקופה שהמקום היה ממש בושה להגיד שגר ביפו. וכשהרעיון נולד, זה היה יום חמישי, ערב יום העצמאות. יום חמישי היה יום העצמאות. יכולתי לקנות רק ביום שישי, כי ביום ראשון שלוש יצא בית חולים. היה ילד שני, ולא היינו צריכים מיטות ורעיתים. היה רק אביזרים, כמו אתה יודע, ככה, מגן ראש, סדין, מזרון למיטה, כובע, חליפה, חיתולים וכולי. רשימה שבערך 10 פריטים שקיבלתי משושי לוי. ביום שישי הייתי ביפו, בת ים, מלאכת בנימין, כל היום בשביל לקנות את 10 הפריטים האלה. בחנויות שונות. כן, ב-20 חנויות אולי. מקום אחד היה מגן ראש קרוע. מקום שני היה חיתולים דפוקים שנדפקו מהר מאוד בכביסות. והכובע הייתי מלילד בן 5. המזרון לא הייתי למיטה. הסדין לא הייתי למזרון. בלגן גדול. אני אמרתי שושי, אחד הפעמים אחרי שושי חזר הביתה, אמרתי, תגידי, למה שלא נעשה רשימה, שכל מה שצריך, ניתן לאנשים לבחור, ולהם אחרי הביתה, אחרי הלידה. יאללה, שושי, נהדרת, תגיד לה משהו, היא קופצת ישר, חלק מההצלחה שלנו. אנחנו יחד לטיפת חלב, סיפרנו לאחיות מה אנחנו רוצים לעשות, מאוד התלהבו, נתנו לנו את השמות וכתובות של נשים בהיריון. היום בחיים זה לא היה קורה. כן. קיבלתם את הלקוחות על... מה פתאום אף אחד להזמין לפני לידה בארץ? אמרתי, נכון, בגלל זה הפתרון טוב, כי הם לא צריכים לקנות כלום. לא מתחייבים לכלום. גם לקחתי שם כמה דברים ככה מראש, אפשר לבטל, הם רוצים בלי שום מחייבות. מחלילה קורה משהו לתינוק ודאי. אפשר להחליף מתנות עם ארוזים טוב. כל מיני דברים שהיו אקסטרות כאלה. זה גם... אינפלציה, ושארנו לשלם 50% לשמור על המחירים. בקיצור, פתרון מדהים. עשינו הרבה מאוד, היה לנו גם שותפים בהתחלה, לדודים שלנו, זוג מקסים. וחיכינו לטלפון הראשון. הוא הגיע? מעניין אם אנשים התקשרו, אופה, מתקשרים, מתי מתקשרים בשבת? לא היה לנו כלום. עשינו לבתם כל המקומות שצריך, קנינו את כל מה שצריך ברחוב הקישון גם, במושב בבוקר וסיפקנו את המוצרים, אחרי שקנינו אותם, כמו לקוח רגיל. כאילו היה לנו מחסן או משהו, גם לא היה לנו כסף להחזיק מלאי. משם התחלנו בעצם. בעצם מה, במחירה ישירה בעקבות? לא, בהתחלה רק קנינו מהחנויות, קנינו אפילו יוד ואלכוהול בעצם לקחת, על מנת שהכל יהיה בבית.
זאת אומרת, לתת ליולדת את כל מה שהיא צריכה בחבילה אחת. ממש, שירות מערכתי מדהים. כל זה בא ממקום של לא לסבול כמונו. ממש ככה. לכן חשובה הייתה בתחום של איך למנוע מההורים את מה שעבר עלינו. אוקיי, אז תיקח אותנו רגע מהנקודה הזאת של באמת משהו בלי מחסן, בלי מלאי, בלי כסף, לשילב כמו שהיא היום, כאילו, יש פה איזה דרך. ניסגנו מהתחלה, סוכני מחירות, שלחו מבית לאנשים בהיריון, עשו... מדלת לדלת? כן. אחר כך זמן, אנשים רצו לבוא לראות אותנו. שכרנו מקום קטן בקיר המדינה, קליניקה רופאי שיניים. במקום של המרפאה עשינו שם מחסן, לידה שמנו מסעדון קטן וגם מיטה תינוק, כל הדברים שצריך בפנים. כל מי שבא אלינו יכולה לשבת להזמין גם במקום. Mm-hmm. היינו יועצים כאלה, לא, לא, לא התחזנו כאנשים מחירות, אלא בתור יועצים. כייעוץ. כי אנשים, אתה יודע, מה זה סדינית, דברים של אף פעם לא ראו. אתה הולך למשל לקנות מכונית, נסעת לו בפעם. נכון. תינוק ראשון, אתה מורה דברים שפעם לא ראית. זה אף פעם לא יודע. הייעוץ היה מאוד חשוב, היינו מאוד אובייקטיביים. מתוך מטרה באמת לעזור לאנשים. אנשים צריכים לעבור לעמוד בתור כמעט. תוך 3 חודשים אנחנו חייבים לעבור למקום חדש. לקחנו דירה של 4 חדרים, אוף, תספיק לנו להרבה זמן, חובת ציון בתל אביב, ליד אלנבי שם. אבל גם שם, אחרי 30 שנה, הכל התמלא. גם באה אלינו עיתונאית, שלחתי מכתב לכל העיתונים. אמרתי שקמנו חברה כזו וזו, ואנחנו עושים כך וכך. שלחו לי את אורלי אזולאי בזמנו, הייתה עיתונאית בזמנים מודרניים. עמוד ראשון, חברה תל אביבית מציעה שירות כזה, שילה, בלי כתובת, בלי כלום. אני לא יודע איך אנשים התקשרו למערכות, איך מגיעים לשם. פשוט הציפו אותנו. באותו רגע, היה מדהים. ואז הדירה כבר לא הספיקה. כן, תוך 9 חודשים עברנו לבין כבר 14. שכרנו מרתף. גדול, 200 מטר, שיפצנו אותו לבד, הדבקנו את השטיח לבד, זה המסריח מהדבק שם, ועשינו את כל הדברים, צבלנו, הכל עשינו לבד ממש. גיסי הביא לנו איזה 2 מזגנים ישנים של גרמנים שהחזיקו 20 שנה כמעט. ולא, שם זה התחיל בעצם. אז הפרסום הראשון היה, אבן גדול 14 בהיריון. ואיך משם באמת הייתה הקפיצה אחר כך באמת לרשת של חנויות, זאת אומרת מחנות אחת? אני טוען שהמקום הכי גדול, הקצה שלך, זה החזון שלך. עוד פעם שעה? הקצה שלך שאתה מגיע אליו זה החזון. הקצה זה החזון? להגיד, אוקיי, אני רוצה מקולת, יהיה לך מקולת. אמרתי, שושי, שושי, אנחנו הולכים להקים רשת, שאנשים יבואו אלינו בחנויות. בכל הארץ אנחנו נוביל את הבינה בתחום התינוקות. היא אמרה, תפסיק, אתה פשוט מפנטז. התחכה עליי מאז, קודם אתה רוצה, אתה עושה רשת. זה בעצם היה סיפור, כי הכל נבנה מסביב החזון הזה. לאט לאט באמת עשינו את זה. רשת זה כבר משהו מורכב יותר מן הסתם, זאת אומרת, חנות אתה נמצא שם, אתה יכול לראות את הדברים. בין חנות 1 ל-2 זה הבדל עדיין, כמו להיות הורה עם תינוקות או בלי תינוק. אוקיי, בוא תספר קצת על ההבדל הזה באמת. כל זה הבקרה והשליטה, אתם צריכים להתחיל לבנות נהלים, לבדוק תהליכי בקרה ותהליכי שליטה, היה מאוד קשה. בעצם, מי ניהל את החנויות? לקחנו זכיינים בהתחלה. זכיינים. אז לא היה בכלל, השם זכיין לא היה, אז אמרו לנו שלקחנו סוכנים, זה נקרא סוכן אז. המילה פרנצ'ייז בכלל אף אחד לא ידע עליה בעד. ולאט לאט הגיעו לנו בדרך כלל הורים שעשו אצלנו את הקנייה, באו, ביקשו לפתוח חנות. בעצם מתוך הלקוחות. כן, כן, בדרך כלל. לא, ככה נפתחו להצלת חנויות, אבל בהתחלה היה מאוד קשה השליטה. כי גם אחד הדברים שאני יודע ככה לגבי הרשת, לגבי שהיה לך מאוד חשוב, זה באמת לשמור על סטנדרט מאוד מאוד גבוה, שלא, זאת אומרת שיהיה איזה משהו אחיד, וסטנדרט גבוה, ואיכות מוצרים גבוהה. זה סיפור, בדיוק הסיפור, בגלל שהמוצרים שקנינו היו כל כך גרועים, למנוע את זה מההורים, כן? הנושא של איכות הדבר ש... קודם כל איכות זה גם בטיחות, אתה יודע, לתינוק. אפילו כפתור צריך להיות איכותי, כי חלילה יכול ליפול ולהיבלע. הכל היה תקן, ועשינו, התחלנו לעשות דברים תחת השם שלו. המוצר הראשון היה חיתולים בד.
אז הגעתי ליצרן, אמרתי, שמה, אני רוצה את תקן. לפי תקן 420, מכון התקנים, כל שלושה חודשים יוצא אישור. אתה תגיד לי איזה תקן, אני הכנתי את תקן מכון התקנים, אתה תגיד לי. אמרתי, תשמע, יכול להיות שאני קטן וילד, צעיר וקטן, אבל זה השם שלי ואני רוצה שהוא יהיה, לשמוע עליו. באיזה גיל היית אז? 27. 27. התחלנו את העסק בגילים בני 26. ושנה אחר כך בערך התחלנו כבר לעשות מוצרים תחת השם שילב. ואז באה בדיוק אז היה קורבוטק, באו לבחון את החיתולים שיש בארץ, בחנות שלנו, ובזמנו את החיתולים מצאו בה, ועד היום כביכול החיתולים הכי טובים, היינו באותה רמה של כולם. אבל היינו קצת יותר זולים, אז הם ניצאו בקורבוטק על החיתול של שילב. מדהים. טוב, אז אנחנו מדברים על עידן של ערוץ אחד רק. בדיוק, 100% רייטינג. 100% רייטינג, קולבוטק, תוכנית מובילה. ושם בנינו בעצם את המותג, בעיקר בנושא של איכות, למשל, הביגוד הראשוני, לא התפשרנו, קנינו בזמן היצר גמיש, עשינו תחת שילב, את כל הביגוד הראשוני באיכות הכי גבוהה שיש. אנשים הגדולו את המוצרים מיד למשך 20 שנה כמעט. פה נוצר איזשהו, הנושא של האיכות ושילב, היה השם דבר. אני חייב ככה להגיד על זה משהו אישי, גם כל שלושת הבנים שלנו גדלו על אותם מוצרים של שילב. זה מעבירים לאחים ואחיות, חוזרים אחר כך לילד השני, אתה מקבל אותם חזרה. זהו, בדיוק, כל הילדים אצלם עברו על המיטה, על השידה, על הכל זה של שילב שקנינו, שתומר הגדול שלנו נולד. שפה בדיוק אריק, שהוא המאמן שלי בחדר כושר, אומר, עכשיו, אחרי 20 שנה, אנחנו נותנים את השידה שלנו. כמו חדש, הוא אומר, אנחנו לחנות שלכם, קיבלנו איזשהו חלק שהיה חסר, אחרי 20 שנה אנחנו מעבירים את זה למישהו אחר. אז מן הסתם, כל התקופה הזאת של הקמה של הרשת, והביסוס שלה, ובניית באמת המוניטין, והכל זה, תמיד יש עליות, יש מורדות. מה היה האתגר, אתה חושב, הכי משמעותי שהתמודדת איתו בדרך הזאת? כמעט פשטנו רגל, כן. כמעט פשטנו רגל. אתה יודע, זה אפילו שם. מלכודת היזם המצליח. אתה מצליח, אתה חושב שאתה גאון, מתחיל, מאבד את הצניעות, עושה דברים שהם בכלל, מחוץ ליכולת שלך, באותו שלו. פותחנו חנות, אמרנו, אחרי כמה שנים, אנחנו כל כך טובים בתינוקות, בוא נלך גם צעד קדימה, זה שילב לילד. צעצועים רהיטים ובגדים. פותחנו חנות שעלתה לנו המון כסף, כמעט פשטנו רגל. בגלל אותה חנות. כן, 5 שנים עבדתי בשביל החזירות. עבדנו 5 שנים במצב מאוד קשה בשביל להתמודד עם המצב. למה זה קרה, אתה חושב? כי אתה לוקח לעצמך משהו שלא מתאים לך בשלב הזה, מבחינת, לא מבחינת יכולת כלכלית, לא מבחינת שליטה ובקרה. מה שקרה בעצם, כשהלכנו, היה שם הילד הבעייתי הזה, החדש, שלקח את תשומת הלב, אז היינו צריכים בעצם, כמעט איבדנו גם את שילב עצמה. זה פגע בפעילות של שילב? בדיוק, כי לא היינו שם. עד שהבנו את זה והחלטנו שמכרנו את זה למישהו, את החנות הזאת למקום, או הבנו את הבחירות, אני לא זוכר מה. גם היו שם טעויות כמובן בקונספט של רהיטים בכלל, אנשים לא קונים לילדים, צעצועים ורהיטים ובגדים ביחד, לא חייבים גם בבחד אחד, וגם מיקום היה גרוע. הכל היה לא טוב. מה למדת על עצמך בתהליך הזה? וואו. לשמור על צניעות, בעיקר. צניעות. בעיקר, כן. לא לקפוץ מעל הפופיק? כן, כמו שקרה לכל הטייקונים האחרונים. כן. קפצים מעל הפופיק, עושים דברים שהם מחוץ לליבה שלהם, והולכים למקומות שפושים רגע. מה זה, זה יהירות? זה... גם. יהירות? אני יכול לעשות, אני גאון, אני יכול, כל מה שאני אעשה, יש לי יד זהב. כאילו, אתה מרגיש בלתי מנוצח. כן, הצלחת פה, אני אצליח גם שם. כמעט קורה, כמעט, אני אומר, יזם מצליח, כי יזם שלא מצליח, כמובן, אין לו בעיה כזאת, כי הוא נכשל. דווקא כשהוא מצליח, יש לו פה מלכודת שצריך לזה ממנה. אפילו חבר של רן שעשה איזשהו משהו, עשה את הטעות הזו, למד לקח. זה פחות יותר קורה כמעט לכל יזם, צריך להיות מאוד מאופק, להמשיך את ה... לשקיע את הכל בליבה שלך, עד שאתה מגיע במקום של בגלוז בשלות וכלכלית, יכול לעשות עוד משהו. בעיקר כשאתה מתחיל כמונו, בלי גלוש. אנחנו ממש היינו, אפילו אוכל היינו קונים רק לילדים בעיקר.
המצב הלא... כן, למדתי גם בתקופה, למדתי עדיין הנדסה באוניברסיטת תל אביב. זה מה שחשבתי תמיד שחשוב ללמוד. הלימודים. כן, שמורים אותך מעל ההמון. אחרי אתה תקוע באיזשהו מקום. וזה עזר לי גם בניהול, לך אגב, מאוד. למדתי תעשי הניהול. למדתי שיווק, מימון, דיני חברות, משפטים, הכל. חוץ ממתמטיקה, פיזיקה וכו'. ומאוד עזר לי, הסיפור, החשבונאות למשל מאוד עזר לי. כך שיכולתי לבנות תשתית טובה, לאט לאט. ויש לנו לצמוח. גם לא קפצנו, כל שנה בערך פתחנו שתי חנויות. וגם לקחנו את הזקנים אחד אחד, איתם הכשרה מאוד מאוד אינטנסיבית, פעם בחודש היינו נפגשים. עד היום זה קורה, דחייה. כן. בהתחלה היינו נפגשים באחד הבתים של אחד הזקנים, עם שישי, בעצם נתקן אותם מה אנחנו עושים החודש, איך בעצם המצב, מה קורה, כאילו... נתן להם המון ידע מקצועי, איך מתמודדים עם השוק. כל מוצר קיבל איזשהו יתרון יחסי, או איכות, או איזשהו פתרון פונקציונלי אחר. כמו למשל בעגלת תינוק, שמנו מזרון, אפשר לשים עליו סדין שלא מתקפל. אוקיי? כי המזרונים היו בזמנו כאלה לספוג, אנחנו שמנו גם דיקט. אז הסדין היה נתפס טוב. כל הכוח שהיה בא, כי מוצר מהסוג הזה אתה לא קונה בה... בטלפון אתה בא, אתה בא לראות. מעורבות מאוד גבוהה יש שם. אז אתה יכול לספר לכל הכוח בדיוק מה אתה חושב, על כל מוצר, לתת לו את כל הידע הנכון, שהוא הולך לשוק לא מוצא אותו. השיטות למשל, בתפיסה שלי כל בעיה זה הזדמנות. השיטות היו, התחתית של השיטות היו נופלות, כי הן רחבות מאוד, והדיקטיה פשוט נופל במגרה. לקחנו את הידית, לקחנו את ה... שידות, הוספנו מתכת מתחת מתחת למגרה, מתחת לתחתית המגרה, והפסיק ליפול. כל אחד שבא, סיפרנו לו, ראינו לו מה עשינו. בחרנו שידות ככה, יתרון האחרים. כל מוצר כמעט קיבל איזשהו יתרון יחסי. אז בעצם הקפדה מאוד על הפרטים ו... פרט ברמות שאתה אפילו לא יכול להבין. אז כל זה היינו מלמדים כל חודש לזקנים, איך בעצם למכור את המוצרים. מה עשינו, איך פיתחנו, זה היה פשוט מדהים. ובעצם העסק הזה, הקמתם שניכם, שושי ואתה כן. ביחד. ואיך איך זה, איך, איך זה גם לנהל זוגיות ועסק ביחד, זה לא... שיפור לא פשוט. לא פשוט. המון אגו. אתה לא מבין, לוקח הרבה מאוד זמן להבין את זה. אם לא היה בינינו אהבה חזקה, לא היינו ביחד. הם מתפרקים. מה אתה חושב שעזר לכם באמת לשמור על הדבר הזה פה ביחד? קודם כל, הרצון שלנו לא להיפרד, כן. אפילו תקופה מסוימת שלך, עזרה את השילב, חל ללמוד עמדה חינוך מיוחד, חשבה להתעסק בחינוך מיוחד. אחרי 3 שנים חזרה הביתה, חזרה לי שילב, קראתי לה חזרה, הייתי צריך אותה. בכל מקרה, המצב היה כל כך קשה, הדפנו שניפרד את מהעבודה. אחרי כמה זמן התחלנו ללמוד לאט לאט להפריד את התפקידים. הדבר הכי משמעותי היה כשהקמנו את טאנילאב. אחרי כמה שנים נתתי לה, היא לקחה את הניהול של טאנילאב ואני נשארתי בשילב. ככה זה יצר הרבה פחות חיכוך מהנו. ואפשר לעצמנו לצמח. ובוא נדבר רגע באמת על ההחלטה למכור את שילב, זה בעצם למכור מפעל חיים. נכון. פה האמת לא היה קל, אבל המצב שלי כבר לא אפשר לנו. הילדים לא רצו להיכנס לתוך התחום הזה. עשו החלטות שיש להם כל אחד חלום שלו, זה מה שחשוב לנו. איך זה היה לך המקום הזה שהילדים לא רוצים לקחת את המפעל חיים? מה שלי היה חשוב, זה הגשמה עצמית של הילדים. אני חושב ששם האושר נמצא. העסק שהבאנו הוא לא המטרה, היה רק סך הכל אמצעי. אמצעי. מי שלא רצה, הם לא רצו. מבחינת זה היה נהדר, הכל היה בהיר. לא היה כאן קטע של... ניתן לכולנו חופש עשייה. זה היה טוב לכולם. לא הייתה נבלה, מכרנו את החברה. התחלנו עם טאנילאב, מכרנו בהתחלה את טאנילאב, קיבלנו מחיר מצוין. אחר כך בסוף, גם את שילב לפני שנתיים. אתה מתגעגע? לא. מתגעגע ל... לא. לא? לא יודע למה. אני כזה שברגע שאני עובר על... מה שהיה כבר. אוקיי. זה יאללה. אני עדיין מתעניין מה קורה שם, כן, קצת, אבל לא נכנס לחנויות יותר. אוקיי. למה אתה לא נכנס לחנויות?
קודם כל, עד עכשיו הייתי בעיה ש... קודם כל אין צורך כנראה. גם אין צורך, אבל לא, גם... היה לי קשה עם זה, כי אנשים היו קופצים עליי. מכירים אותך. גגעים, עובדים. כן. מאוד גגעו אלינו, כי בכל אופן, התרבות שלנו בשלב הייתה מאוד מיוחדת. קשה לאנשים היו, העובדים שעזבו את שלב, קשה לעבוד במקום אחר. היה מאוד נדיר התהליך אצלנו. אתה, באחד הרעיונות שנתת, שקראתי, אתה אמרת שאתה מגדיר את עצמך כטיפוס של מתמודד. נכון. מה זה אומר מתמודד? איך זה בא לידי ביטוי? יש לך בעיה, אתה רואה בהזדמנות בעיקר. לראות בהזדמנות? כן, כל בעיה שאתה רואה את ההזדמנות. כמו לנו, הייתה לנו בעיה עם הקנייה, עשינו את שילב. גם אם שאתה נראה, מה שקרה, שנסענו לחול, להביא את עצועים, מותגים. וכל המותגים היו דפוסים במרכאות. כלומר, מישהו כבר הביא אותם? כן, פי שפייז וכל הם. אבל איך ראיתי שפי שפייז מדינת אין צ'יינה, פיליפינים, הונג קונג וכולי. אני חושב שבדרך במטוס, אני חושב שאם פי שפייז יכולים לשבת בארצות הברית, לתת מוצר, לשלוח אותו לסין ולייצר אותו, כל בוא נגל אנחנו יכולים לעשות את זה. אמרתי, אנחנו נעשה חברה שתחלה בפי שפייז. לא משהו קטן, מותג. כי מותג שהתחייה בפישר פרייס, אז שהגיע לסוכן לארצות הברית, מפיץ, אחרי 10 שנים אמר שהוא חשב, סיפר שלכל המפיצים, אחת לשנה בתערוכה היינו עושים מפגש מפיצים, סיפר שהוא חשב שאו שאני לא יודע מי זה פישר פרייס, או שאני חולם, או שאני הוזה. בכל אופן, הוא מנכ"ל שלו, הקים את החברה, אולי בכל זאת יקרה מזה משהו. כן, פחות או יותר, אין לך חזון גדול. אני בחובה, ברמה האישית, אם אני לא מוביל ואין לי חזון, זה לא מקים אותי בבוקר במיטה. אכן עשינו את זה ככה, באמת, אחרי כמה שנים, כפי שבאת התחילו להעתיק אותנו. הרבה מאוד שנים נמנעת מלהעניק רעיונות לתקשורת. נכון. ומתישהו זה השתנה? מה קרה? מה השתנה? שהתחלת כן לדבר. לא, מעט מאוד, אני חושב שנדיר. נלחמו איתנו שנים. כי אני חושב ש... איך אומרים? אף אחד לא נפגע ממאמר שלא פורסם. זו הייתה הסיבה? כן. כן. תמיד יש... אתה אומר משהו, מישהו מסתבר שמישהו נפגע, לא בדיוק... פרגענו מספיק טוב למישהו. תמיד היה סיפור כזה. מעט מאוד מקרים היה שרצינו. אלה מהם בצורך. זה השתנה. אבל בעיקר עשיתי בגלל הספר, כשהוצאתי את הספר, רציתי שהוא יהיה... לתת לו דחיפה. כן, אז באמת, בתקופה הזאת עשיתי את הרעיונות היחידים כמעט. מה, תספר לנו קצת באמת על הספר, מה יש בו? כל מה שיש לי בבטן. מאוד מרגש, באמת. בעיקר הסתבר אחר כך שמי שהכי אהב את הספר והתרגש ממנו זה נשים. נשים? 40 פלוס, בעיקר אם הן היו יזמיות. אחד המקרים, בסטודיו שאני רוקד ברעננה, המורה ריקוד באה, אומרת לי, מביאה לי משהו, רוצה לראות לך משהו, מביאה לי תמונה של שולחן, שיש שם כל מיני מוצרים, שזאת שהיא ארגנה את המפגש, אמרה שאלה המוצרים שחייבים להיות לכם בבית. אחד מהם זה היה הספר שלי. מצחיק, אבל באמת, אני חושב שיש בו משהו מאוד. מאוד מיוחד, כי אני פתחתי את הלב, אני לא חיפשתי איך בעצם... זה לא בא במקום של לעשות רוח, אלא להעניק את הידע שלי להעביר לדורות הבאים. ולכן אני חושב שגם בקטע הרגשי יש שם הרבה מאוד פתוח. גם מערכת היחסים עם שושי, איך בדיוק ראיתי אותה. אנחנו היינו בתקופה של מעבר, אתה יודע. עכשיו אין מצב שאישה לא הולך ללמוד, או לעשות את הקריירה במקביל לבעלה. כן. כשאנחנו היינו בשנות ה-60-70... זה היה פחות מקובל. נדיר, קודם כל הגבר הולך, פתח את הקריירה שלו, לומד וכו', אישה מטפלת בילדים. אז לכן, בהתחלה זה היה כך. לאט לאט התפתחנו ביחד. זוג חייב להתפתח ביחד, אחרת לא הולך בסופו של דבר. התפתחנו להתפתח ביחד באמת. הקמת את קרן אורנים. מה זו הקרן הזו? חלק מהקטע של הנתינה,
גם לגבי הפרקינסון, אם כבר קיבלתי פרקינסון, שחלתי לו איזו סיבה. אוקיי. אז מה באמת הסיבה ש... אמרתי, אוקיי, נתת לזה איזשהו משמעות. אז הייתי אצל מאסטר בארצות הברית של צ'יקונג, מאוד אהבתי את הצ'יקונג ואת הצורה שהוא מלמד, והבאת אותו לכאן לארץ. אמרתי, אני אביא את הידע לישראל. יש איזושהי שיטה של ריפוי בצורת צ'יקונג. גידלנו פה 12 מורים מדהימים, שעכשיו שם ממשיכים בעצם להעביר את ה... את הידע. את הידע. המון כסף שקרנו בזה, אבל זה היה פשוט חלק מהסיפור של נתינה. שני פרויקטים גדולים, אנחנו התעסקנו בזה 5 שנים, הבאנו אותו לכאן, אחרי 5 שנים נתנו למורים לפרוח לבד. ומאוד, אני גם מאוד גאה בזה, כמו עם הילדים. אוקיי, אתה צריך משהו שיתך, גם משמעות של נתינה. נתינה זה משהו שאין לו בכלל מחיר. זהו, פחות או יותר. מי האדם שהכי השפיע על החיים שלך? אדם? כן. לא משהו ספציפי. בעיקר ספרים. ספרים? איזה ספר? הספר הראשון שמאוד השפיע עליי זה השבעה... שבעה הרגלים? כן. של אנשים אפקטיביים ביותר, סטיבן קובי? כן. פעם ראשונה שבעצם חיברתי את הצד הרגשי וההבנה של... הקטע של הרגש מול ה... עשייה, וזה מאוד עזר לי, וקראתי את הספר הזה כמעט לכל מה שאהבתי. אם הייתי יכול לארגן לך שלט חוצות ענק במרכז העולם, שכל אחד יכול לראות אותו, אוקיי? מה היית רוצה לכתוב עליו, על השלט הזה? יום אחד שאלו אותי, מה עשו את ההצלחה? מעבר לכל ה... היצירתיות, התיסוד, אמרתי, זה הצורה שאני מתנהל עם אנשים. בעיקר באנגלית יש לך מילה שנקראת, the way you treat people. אוקיי. שם אני חושב, הכוח העוצמה הכי גדולה. באופן שבו מתייחסים לאנשים? איך אתה מתייחס לאנשים שלך? אז איך? איך להיות בן אדם. להיות בן אדם? הכסף חשוב, לא הכי חשוב. זה הייתי עושה שם ככה. מה שחשוב זה מערכות היחסים שלך בעצם. כשאתה מתעסק בכסף, זה דבר ראשון, כי דבר הכי חשוב, את האנשים אתה פחות מתייחס אליהם, הם פחות חשובים. פה במקרים זה פחות מצליח, בתפיסה שלי לפחות. כן. כי כשיש לך בעיה או קושי, אז אתה צריך אנשים לידך. אי אפשר לבד. אי אפשר לבד, כן. ואם היית יכול היום לחזור אחורה, לגיל 26, לאותו איציק בתחילת הדרך, ולתת לו עצה, עצה אחת, שהוא בתחילת הדרך שלו. מה היית אומר? בגלל, אני חושב של הצניעות, עלה לנו מאוד ביוקר לסיפור, 5 שנים מהחיים כמעט. אוקיי. סיפור שמעט פשוט מרגל. להישאר צנוע. כן, לשמוע על הצניעות, כן. אוקיי. אני רוצה יודע מה זה צניעות, קודם כל להקשיב לאנשים, לחבל אחרים, ללמוד, להבין שאתה לא תמיד יודע, אתה לא תמיד הכי חכם בעולם. בחייתי צניעות. מה נותן לך משמעות היום בעצם? מכרת את שילב? כרגע מה... אנחנו בעצם עסק בעיקר בחקלאות, כנראה. אני לא מרגיש שיש לי איזשהו פרויקט גדול, למרות שאני אומר שאני יכול למצוא אותו. חפש... אבל בעיקרון, כרגע אני חושב שבעיקר זה לחיות חיים טובים יותר. והתמודד טוב יותר עם הפרקינסון. אתה היית, אני חושב שכש... ממה שככה קראתי וראיתי, זה שכשהתגלתה המחלה, אתה היית, היה חשוב לך לדבר על זה. זאת אומרת, לא להסתיר את זה, אלא לבוא... זה הרבה משון כבר. יש כאלה שמסתירים. אני להפך, אני סיפרתי לכל אחד. כאילו לכל אחד סיפרתי שיש לי פרקינסון. הבחנתי עם פרקינסון. וחלק מההתמודדות, אני לא באתי, אתה יודע, להסתיר. אני חושב שזה לא בריא. אני חושב שאגב, יש פה משהו נוסף, אני חושב שזה גם יכול לתת להרבה אנשים גם השראה, זאת אומרת, צורת ההתמודדות. גם ראיתי כמה מאמרים שאנשים כתבו על הפרקינסון, איך הם סובלים. וכתבתי איך אני מתמודד עם העניין. כי כשראיתי את הקטע של איך סובלים, זה עשה לי דיקה אותי עם כמה עודדות, אז אני חושב שזה בא משם גם. איך זה מרגיש שמעתי נפלא? מה זה נפלא? כל עוד שיש לי אנרגיה להתמודד, אז אני מרגיש נפלא. אוקיי, זה הסיפור בעצם. אתה
אתה אמרת קודם שאם קיבלת את המחלה, אז יש לכך איזושהי סיבה. כאילו שזה לא קרה סתם. אבל אני צריך לתת איזו משמעות. משמעות, כן. אז מה המשמעות שאתה... אמרתי, שהבאתי פה את הפארק, את הצ'יקונג לארץ. את הצ'יקונג, אוקיי. זאת התרומה הגדולה של שבי עד היום. אוקיי. עדיין אני אמשיך לתרגל בבית פה עם מישהי, ששלחתי אותה ללמוד, מורה ליוגה, שהחלטתי שצריכה להיות גם צ'יקונג. היום היא פשוט מדהימה. אוקיי. יש משהו שככה לא שאלתי ועוד חשוב לך היה לומר, להוסיף? כן, קודם כל מערכת, אני מאוד גאה במערכת היחסים שלי עם המשפחה, קודם כל, יש לנו משפחה מדהימה. אתה רואה פה כל המפגשים, כל הטיולים ביחד. כן, יש פה הרבה, אנחנו... זה הישג הכי גדול. אני אגיד ככה שאנחנו יושבים פה בבית שלך, עם רני פה בן בשולחן ממול, ופה המון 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 תמונות של המשפחה מסביב. ממש ככה, אני חושב שאחד המאפיינים באמת זה לשמור על ה... לא להיות עודף בטא. לא להיות רודף בטא. כן, יש כאלה שיש להם הרבה כסף, מתגרשים וכו'. יש אחד דברים שאני גאה בהם, שהצלחתי לשמור מערכות יחסים נהדרות, למרות שמבחינה כלכלית גם הצלחנו מאוד. זה לא חייב להיות אחד על חשבון השני, אז יש הרבה רגישות והרבה מאוד הבנה, גם לגבי הגשמה עצמית, המשמעות שלה לגביך ולגבי המשפחה כולה, וגם לגבי בכלל, איך אתה מנהג עם אנשים. אך אמרתי גם לעובדים ולזקנים, תאהבו את הלקוחות שלהם, מה קורה בסדר. תאהבו את הלקוחות, הכל יהיה בסדר. כן, הכל בסדר. משפט ענק. איציק, המון תודה. אני רוצה לאחל לך הרבה בריאות ועוד הרבה מאוד שנים עם הרבה משמעות. תודה רבה. תודה לך, ביי. זהו, עד כאן לפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג את הפודקאסט שלנו ב-iTunes, Google Podcast, Spotify, Stitcher, SoundCloud, YouTube ובכל פלטפורמה אחרת שדרכה אתם מאזינים לנו כרגע. תוכלו למצוא באתר הפודקאסט כסף-טוב.biz את כל הכישורים הרלוונטיים לפרק הזה. שם גם תוכלו להירשם לפודקאסט ואנחנו נשלח לכם תזכורת בכל פעם שאנחנו מעלים פרק חדש. נרשמים באתר כסף-טוב.biz. אני מזמין אתכם לכתוב לי תגובות, מה אהבתם, את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים, או כל הרעה אחרת שיש לכם. מוזמנים לשלוח לי ישירות למייל ערן את כסף-טוב.biz או בפייסבוק שלי facebook.com/aranfanpage. וחבר'ה, אל תהיו קמצנים, שתפו עם החברים שלכם. מה, לא מגיע להם גם ליהנות ולהפיק ערך? אני ערן שטרן, שמח שהזנתם לנו ונשתמע בפרק הבא.